אבינועם, אבינועם, לא מהטיפוס, הוא האמצעי היה. הוא ככה, אמר תמיד שהוא אמצעי, זה ילד מקופח, ככה הוא אומר, אבל אני לא, אבל אני לא מקופח. היה לו חוש הומור. לא רגיל, לא רגיל. באמת לא רגיל. לא, אבל זאת אומרת, לא דברים רגילים. כן. תספרי לה מסרגה, זה יוכיח הרבה. הייתה לו מרפסת קטנה, נורא קטנה, עם עדניות, ואימא שלי הייתה מטפלת בצמחים. כן. והיה לנו עוד איזה תחבית, שבחבית היה איזה צמח שהוא, צמח שהוא אופייני לתל אביב, עם פרחים לבנים, עם קצת צהוב בפנים. צהוב, זאת כן, נכון. ריח נהדר. והיה קצת מרפסת טנטונת, שירות רוטשילד מול הבריכה, שבילינו בה המון, המון המון בילינו. איזה בריכה, איפה הייתה? עם כובע ים, מה? שלים. מה, את לא יודעת? היא לא יודעת? זה היה משהו לא נורמלי. זה היה בעצם... היינו לא נורמלי. זה היה בעצם חדר האורחים שלנו. כן. כי בבית, המרפסת הייתה קטנה, אז במרפסת היינו יושבות וזה, זהו, אז המרפסת הזו, הוא היה שם כמה צמחים, והייתה שם, אמא שלי הייתה סורגת, סרגרה לכולנו, הייתה סורגת לכולנו, לכולנו, היו לי, היו סמלות שהייתה סורגת לי, לא סתם, מימיים שהיא סרגרה, הייתה סורגת. ותמיד היו שם מסרגות. אז הייתה איזה מסרגה, כל מיני מסרגות, הייתה איזה מסרגה אדומה, ככה גדולה, יש. אז יום אחד, אני לא זוכרת, היא הייתה... התעקה. הייתה תקועה באדמה שם, בצבע הזה. כן. ויום אחד, אני לא זוכרת, כל יום היינו מוציאים. הוא היה מוציא איתם את המסרגה. קצת. קצת. ולא, וכל פעם זה היה ככה, לא יודע, משום מה, לא יודע איזה משחק כזה שהיה בינינו. יום אחד אנחנו יושבים, נעמי ואני, ואבינועם, והסבתא שלי הייתה, גם כן ישבה שם. אז הוא ניגש, אבינועם ניגש למסרגה, ומוציא אותה. אז היא התחילה לצרוח. הוא גידל אותה כל הזמן. והיא הייתה משקה. והיא הייתה משקה. לא מה אנחנו עוד השתנו. והוא שכח, את מבינה? והיא הייתה משקה וזה כל פעם הוא היה מרים קצת למעלה כאילו שזה גדל. את מבינה? ואת היית שם הבאה, את ראית? בטר, אני הייתי עדה לכל הדברים האלה. היא הייתה כמעט גרה אצלני. כל הדברים האלה. וכל פעם הוא היה מוציא קצת לי, וזה היה משהו, בחיים אני לא אשכח את זה.